אהלן חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. כמעט פיפא 22, אנחנו כמעט שם, זה לגמרי הסרטון האחרון, והיום היה הלייב האחרון שאני אעשה לפני שמתחיל הטירוף של פיפא 22. עשיתי היום בלייב בניית קבוצות, בניתי קבוצה התחלתית ממש, בניתי קבוצה ששווה לדעתי באזור ה-300,000, בניתי קבוצה, את הקבוצה שאני רוצה לבנות, שאני ממש מקווה שאני אצליח לבנות אותה כמה שיותר מהר, ובניתי גם קבוצה. ש... שאם נגיד מישהו קיבל, כמו שכתבו לי בתגובות, R9 mid trade, אז זה הקבוצה שהייתי בונה אם הייתי מקבל אותה. ככה סרטון נחמד כזה. עכשיו, פעם קודמת בסרטון הקודם עשיתי מטרת לייקים אלף, והאמת שזה עבד מעולה, אז בואו נעשה עכשיו מטרת לייקים אלף ארבע מאות, אני יודע את המספר מספר ארבע, לא יודע, בואו נראה אם זה יעבוד, ויאללה, תנו מהסרטון, תשכחו לעשות סאב ולהירשם לערוץ ולתת גם לייק, תשכחו לחברים זה גם חשוב, תנו. מה אני חשבתי? אני חשבתי לעשות כזה דבר. איך יהיה אפשר להשיג את האירו? הם יהיו פשוט uh, במרקט. איך קוראים לאתר? לאתר קוראים פוד מיינד. צ'ט, על זה אני תמיד... Uh, תמיד אני חפרתי לכם, ככה אני רוצה את זה. סבבה? אני רוצה קודם כל את השלישייה הזאתי. עכשיו, עכשיו דבר... דבר חשוב מאוד, שככה... קחו גם איזה מין טיפ כזה ממני להתחלה של המשחק. את נאמר והם בפה. שהם שחקני, כנראה הם הולכים להיות מהשחקנים הכי טובים במשחק. אני רוצה לקנות כבר בווב-אפ, סבבה? המטרה שלי לקנות כבר בווב-אפ, אני לא יודע אם זה המהלך הכי נכון, כי יש כל מיני כאלה שאומרים... שביום שיוצא המשחק אז המחירים עולים, יש כאלה שאומרים שהמחירים יורדים. אני יודע שנאמר והם בפה, המחיר שלהם הולך להיות די קבוע לחודשים הקרובים. אני הייתי רוצה לקנות אותם בהתחלה, אבל לעומת זאת את מסי, שאני יודע שהוא לא מתה ואני רוצה לקנות אותו נטו כי אני מכור למסי, דווקא לא נכון לקנות אותו בווב דווקא אם אני אחכה עם מסי... לתחילת המשחק ונגיד שבוע שבועיים מהיציאה של המשחק ואנשים יבינו שזה לא המטה הוא יקרוס במחיר בדיוק כמו שהיה בפיפה 21. אז קודם כל אני רוצה להתחיל איתם שתדעו ככה לא יודע אם זה בשבוע הראשון או בשני אני חייב להשיג את שלושתם ואני שם 100 אלף פיפה פוינטס אז אני ממש מקווה שזה יעזור ומי שרואה את זה בסרטון עכשיו אז 100 אלף פיפה פוינטס אנחנו נפתוח אותם בלייב מיוחד של 24 שעות ביום חמישי הקרוב אז תעשו פעמון כדי שתוכלו לראות את זה עכשיו, יש השנה שלוש שלישיות ממש טובות של קשר מגן שמאלי ובלם. אני, אני דווקא הייתי רוצה ללכת על השלישייה הזאת של, של ריאל מדריד, סבבה? אז זה נראה, זה נראה ממש ככה, עם שנה שעברה היה לנו את ורן. שנה יהיה את מיליטאו, ומעניין אותי ממש כמה, כמה זמן מיליטאו יחזיק. כי מי שזוכר, בפיפא 21, הקבוצות ההתחלתיות לא החזיקו הרבה זמן. כאילו, שחקנים כמו אה, זקאריה והקאנג'י גולדררים, ופמקאנו נגיד, וכאלה, ואפילו פדה ולוורדה, המחירים שלהם לא היו גבוהים מדי לאורך זמן, הם מתו ממש ממש מהר. למרות שהם פדה קצת שיחקו יותר, כי הוא היה באמת בליגה שאתם יודעים, עם הלינק של ורן ומנדי. אבל uh, גם הוא, כאילו, מה שאני מנסה להסביר שהקבוצות ההתחלתיות לא החזיקו הרבה זמן, וממש מעניין לדעת כמה זה יחזיק השנה. בכלל זה השלישייה הזאת, ואז מפה חשבתי על זה. אתם יודעים איך אני חושב, איך אני תמיד אומר שאני רוצה, אני אוהב לשחק עם השחקנים שאני אוהב במציאות. אז מי אני אוהב במציאות יותר מפרנקי דה יונג? עכשיו, אני יודע שהוא לא יהיה על כימיה, ואני אחבר עוד שחקן uh, מהקבוצה שלו. כמו דמבלה, ששניהם לא יהיו אלכימיה. ומה שהייתי, שאני רוצה לעשות פה, זה להביא בעצם את, את, את קימפמבה. להביא את קימפמבה, וכמובן, כמובן את חכימי, שנראה שאין הרבה מגנים השנה, וזה או שולחים על חכימי, או ווקר, כאילו למי שרוצה לעשות קבוצה גדולה, אין באמת יותר מדי מגנים ימניים, וגם השנה היה ככה. אז, אז זה מה שחשבתי לעשות. זה מה שחשבתי לנות, ועכשיו מה שאני רואה את זה, אני חושב שהמערך היה 4-3-3-3 באמת, והשוער שלי היה אה, דונרומה. זו הקבוצה ששקלתי לעשות להתחלה, שוב אני אומר, אני שם 100 אלף פיפה פוינטס, אני ממש ממש מקווה שזה יספיק לי, ווואלה מעניין, וואלה מעניין, תכתבו לי בתגובה אם לדעתכם יספיק לי או לא. מה? מה לן? אהבתי. בואו בוא נעשה משהו בשלוש מאות. אם אני עושה משהו כזה... ואתם רוצים גם את ויני, סבבה, אני זורם איתכם ויניסיוס. אני... קבלו את זה, צ'אט. אמר את שאן, אוקיי, אוקיי, קבלו את זה. קבלו, קבלו את זה. כבר התחלנו פה משהו נחמד. והנה לכם קבוצה יחסית התחלתית מתקדמת. התחלתית מתקדמת, אפשר לומר. אם נגיד אתם בונים, פותחים את הפיפא, פותחים את כל החבילות, עושים ב-4,600 פוינטס דרפטים, משחקים שבוע ראשון ברייבס, אפשר להגיע איתה לוויקנד. אפשר ממש להגיע איתה לוויקנד. דמבלי תמיד, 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 תחילת שנה עולה 50-60. ויניסיוס, גם, בגלל שהוא גם 80, הוא לא יכול באמת להיות יקר מדי. גם אם הוא ב ב ב ביום הראשון של הפיפא, בווב-אפ יעלה, סתם, אני יודע מה, יהיה אינסטינקט ב-10,000. הוא, הוא 80 רייטינג, זה לא יחזיק יקר מדי, יותר מדי זמן. נגיד קוריאה יכול להיות 10,000, צ'אן יכול להיות 10,000-15,000 גם. אה, מלן גם באזור ה-10, הקאנג'י יכול לעלות אפילו 30, כנ"ל הם באבו. תלוי מאוד גם מה יהיה הקוויקסל שלהם. ויצאתי פה ילד רצח, אבל עומר אפק רשם לי את זה פה, להחליף בין הקשרים, ואז מי שעשה את זה, בכלל הוא מקבל פה את כולם על כימיה מלאה, צודק. אז בואי, צ'אט, נראה שבניתי פה, האמת שאחלה של קבוצה. זה קבוצה שאפשר להביא אותה באזור ה-300-350, משהו כזה לכולם, אני מעריך משהו כזה, יכול להיות הרבה פחות, יכול להיות הרבה פחות, במיוחד נגיד בשבוע השני של הפיפא, היא כנראה, בוא נגיד אחרי שכולם ישחקו ברייבס, בשבוע הראשון אחרי הפרסים, היא יכולה להגיע לוויקנד השני של הפיפא בפחות מ-300 אלף אפילו. אבל אזור ה-300 זה הגיוני לקבוצה הזאת, והאמת קבוצה ממש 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 טובה. האמת קבוצה ממש ממש טובה. אם אני שם את מאלן חלוץ, קורע מתחת, דיונג וצ'אן קשרים אחוריים, דמבלה ומיניסוס רצים באגפים, יש פה קבוצה ממש טובה. Right. איזה ליגה אתה מציע לשחק? Right. לא אנגלית. חשוב מאוד שהליגה שתתחילו איתה היא לא תהיה פרמייר ליג, כי הפרמייר ליג ממש לא מה שקרה וסתם. סתם שחקנים שהם מהפרמייר ליג עולים הרבה יותר משחקנים לא מהפרמייר ליג. אז ממליץ לכם לעשות אה, ליגה גרמנית, נגיד שהקבוצה של ההגנה מעולה, אה, ליגה ספרדית, תמיד אה, יש שם שחקנים אה, יהלומים כאלה, העיקר לא ליגה אנגלית. רנטו יהיה 60 בערך. אה, כן, האמת שכן, רנטו, רנטו יכול להיות טיפה יקר, אבל לא יודע אם 60, כי שוב, שחקן שהוא 80 רייטינג, הוא לא באמת יכול להיות יקר מדי, זה, זה העניין, ובגלל זה, ובגלל זה גם אני ממליץ לכם ממש בתחילת המשחק לעשות כמה שיותר גולד אפגרידים, כמה שיותר גולד אפגרידים, כי תחשבו שמכל גולד אפגריד יכול לבוא לכם שחקן שימושי, כי באמת שחקנים כמו שניהם שהם 78 ו-80 יצאו בקלות בגולד אפגריד, וזה יכול לחסוך לכם הרבה מאוד כסף, אז אני ממליץ על זה ממש. טוב, אז זה לדעתי קבוצה לא רעה בכלל, שתעלה פחות מ-100,000 שמתי את חיסוס, כי באתר הזה באמת אין פה הרבה שחקנים, בגלל שזה עדיין לא יצאו כל השחקנים. חיסוס טיפה מעל התקציב של הקבוצה הזאת, אבל אם נגיד תוכלו לשים את פליקס או את קוריאה ששמתי בסרטון, בקבוצה הקודמת של ה-300 או אם תרצו נגיד להחליף את ויניסיוס בקרסקו לדעתי, זה לא ייקח יותר מדי מהמחיר. או אפילו, לא, סבבה. קרסקו, האמת שכבר לא מתאים פה בכימיה, אבל אם נגיד תעשו משהו כזה, אז איכשהו כן תוכלו להכניס את קרסקו. לדעתי לא איזה, לא איזה קלף מטורף שהייתי אה, עושה יותר מדי שיגועים בשבילו, אבל זו קבוצה לא רעה בכלל עם הגנה די אופי, תראו פה את הפייס של כולם, 81, 80, 80 לבלמים, 87 ו84 זה לא כזה רע. אה, רנטו... זה רנטו, אין מה להגיד, גרסון, האמת שאין לו פה תמונה, אבל הוא גם נראה קלף שיכול להיות סבבה לגמרי לתחילת המשחק. וההתקפה נראית כמו התקפה שתעשה לכולנו צרות בתחילת השנה. אז זה לדעתי קבוצה בפחות מ-100,000 קוינס. שוב, חיסוס פה רק בגלל שלא מצאתי שחקן אחר שאפשר להכניס לפי השחקנים שיש פה. יכול להיות שאולי אם הייתם הולכים על פליקס או, או משהו כזה, זה קצת יוריד מהמחיר של הקבוצה. אבל זה ככה מה, ש... מה שבניתי פה. טוב, עכשיו השתעשעתי פה קצת עם הצ'אט, ניסינו לראות אם הייתי לוקח את רונלדו ובונה סביבו קבוצה, ואפילו אולי קצת, אה, בוא נגיד שזו קבוצה של איזה מישהו שקצת היה לו טיפה מזל, אולי אפילו קיבל איזה רונלדו אנטרייד, אה, והשתולל קצת. אבל אה, זה יכול להיות קבוצה מעניינת למי שיש כסף, האמת שיפה, אני מקווה מאוד שברונו יהיה טוב גם השנה. לא יודע, נראה, רונלדו... נדעתי כמה רונלדו יהיה טוב, כי בטוח שהוא יהיה טוב, השאלה כמה הוא יהיה טוב. חוץ מזה סון, אה, ש שהרבה ציפו שהוא יהיה חמש סקיל מובס, ועפו על זה, אבל בסוף לא. מקבל קלף, למרות שקיבל את האפגרייד, קלף אה, ממש כמו שנה שעברה. אז אני לא יודע אם הוא יהיה, יהיה מטא ושחק, כי שנה בפיפא 21 הוא לא היה. אז מה אני לראות מה יהיה איתו השנה, לוקאס ורשוורד בטוח יהיו מטורפים להתחלה. ולמי שהיה מזל פה, וגם רונלדו אנד טרייד, מקבל פה קבוצה מכובדת מאוד. ירין, אם יוצא לי R9 מיד טרייד בתחילת שנה, איזה קבוצה אתה עושה לי? וואו, ירין בא להדליק פה, וזה האמת קל. אם למישהו יוצא R9 מיד בתחילת שנה, הוא פשוט הולך ובונה את הקבוצה הזאת. אוקיי, אוקיי, אז בואו נעשה ככה. מנדי. קבוצה, אם יוצא לי, R9 מומנטס מיד ביום הראשון של הפיפא. נאמר, זה קל, זה קל, זה, זה בונה את עצמו, נכון? כאילו שזה בונה את עצמו? כאילו... אה, אתם יודעים מה הייתי עושה אפילו? הייתי עושה... בגלל שאני לא מצליח לחשוב על רייט right ווינג טוב שהוא לא מסי. אתם יודעים מה? אבל אני, אתם יודעים מה? בואו נעשה כאילו אני בונה את זה לעצמי ולא לירין. צהר כי אני לא ירצה את מסי, אבל אני לגמרי רוצה את מסי. אפילו הייתי מביא את ה watch אם יוצא לי R9 mid בשבוע הראשון של הפיפא. קיצור, אז זו הקבוצה שאני הייתי בונה אם היה יוצא לי R9 mid טרייד בשבוע הראשון של הפיפא. כנראה שכן, כנראה שכן. לא סגור על ברונו. הוא... הוא כרגע שם בשביל הכימיה. האמת שלא יודע אם הייתי מגזים עם פרדינדר, אולי הייתי הולך פשוט על וונדאי, ת... לא יודע. אבל כנראה שזה הכיוון שאם הייתי מקבל איזה שחקן של 9-10 מיליון, הייתי הולך ובונה לי משהו כזה. למרות שאני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם הייתי רוצה בשבוע הראשון של המשחק לקבל שחקן בעשרה מיליון, כי זה די הורס את כל הכיף של אחרי זה. שכאילו אין לך למה לבנות. אבל זה נראה לי לגמרי קבוצה מטורפת לגמרי. निरा